האוזן עכשיו, ונראה אם עשו לו צילומים. תודעת? לא? אוקיי, אז אנחנו נעשה לו צילומים גם. אז זה צריך להיות בהרדמה אחרת, הצילומים לא יוצאים טוב. אבל הוא נראה יותר טוב ממה שתיארו. לא, הוא השתפר מאוד. יש לנו פייס, נכון? כן, אבל לא רואים. שבת רצפה כזה, נכון? נשים לו דורבן. Always bring like a few. No. Just in case that we fall themselves. Doesn't like you. The person says. שואל, יותר קרה ממנו. כן, אני חושב. אם יש לו את הפלקס משיכה, אני רוצה להיות שפנים פשו. מה? שפנים? שפנים פשו. פנים. שפנים שמה.